אז תמיד חלמתם איך לערוך את התמונות שלכם ממש כמו שהאנשי המגזין עורכים תמונות של דוגמנים ודוגמניות, איך שהפנים שלהם חלקות ללא רבב, אבל מה? זה נראה אמיתי ולא מרוטש מדי. אז היום אנחנו נלמד איך לערוך תמונות כמו מקצוענים. אז פתיח ומתחילים. שלום לכולם וברוכים הבאים לפוטושופ פור יו, כאן חנן. והיום אנחנו נלמד איך לערוך תמונות כמו מקצוענים, לתת לזה את המראה וההרגשה כאילו זה לקוח, התמונה לקוחה מתוך מגזין. אז לפני שאני מתחיל, שמתם לב לשינוי בסאונד? אז אני ממש מתרגש, הגיע לי מיקרופון חדש של סנל, מיקרופון קונדנסר USB, ועכשיו אנחנו מנסים אותו, אז אם אתם אוהבים את הסאונד או שמים לב לשינוי באיכות, אני אשמח לשמוע את התגובות שלכם כאן למטה, בתגובות. תרשמו לי אם אתם אוהבים את הסאונד הקודם או שהסאונד הזה מצוין. אז כמו שאמרתי, הגיע לי המיקרופון החדש של סנל, והוא מיקרופון קונדנסר שולחני שיושב ממש כמו שאתם רואים כאן בתמונה. יש לו סטנדר ממש מגניב, הוא יושב מול הפה, אני לא צריך להתכופף, אני לא צריך לעמוד ישר כשאני עושה קריינות, וזה ממש ממש נוח. הקונדנסר הזה מגיע עם כרטיס קול מובנה. זאת אומרת שרק צריך לחבר אותו למחשב או ללפטופ, והוא עובד, לא צריך שום כרטיס קול, לא צריך שום קבל, יש לו קבל USB מובנה כמו שאתם רואים, הוא מתחבר למחשב ו... פשוט עובד, והאיכות שלו אני חושב שהיא די מצוינת, יש לו כל מיני פיצ'רים, אפשר לחבר לו גם את האוזניות לתוך המיקרופון ישירות, ככה אתם יכולים לשמוע בשידור חי את עצמכם מדברים, וגם יש לכם אפשרות לשלוט בווליום בתוך המיקרופון עצמו, אם אתם מקליטים. אני אשאיר לכם לינק בתיאור של הסרטון, אתם יכולים לבדוק אותו, אני קניתי אותו מ-B&H, בארצות הברית, בניו יורק, זה החברה הכי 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 גדולה לציוד מקצועי של סאונד וצילום, ורק שם אני קונה את הציוד שלי, אז אתם יכולים לבדוק את זה שם, והמכשיר הזה עולה $99, למה שהוא נותן זה מחיר פגז, כי קונדנסר ממוצע מתחיל מ-$200 ומעלה. וזה לא הכל, אתה צריך לקנות קבל, ואתה צריך לקנות כרטיס קול, ואתה צריך לקנות סטנדר, וכל זה יכול להגיע בשקט ל-$500. וכאן יש לכם את הערכה הזאת ב-$99, שזה יוצא בסביבות איזה 360 שקל, ויש להם גם משלוחים לארץ ב-$12, שזה הכי זול שמצאתי. אז מי שמעוניין בקונדנסר הזה יכול לבדוק אותו כאן למטה בתיאור. אז בוא ניגש ישר ולעניין. אנחנו מתחילים לעבוד על השכבה הזאת ועל הבחור הזה, ואנחנו רוצים פשוט להחליק את אור הפנים ולתת את הטקסטורה הזאת של הפנים, להבליט אותה ולהעלים קצת כל מיני דברים כאלו. אז מה שאנחנו עושים קודם כל, לפני כל דבר, אנחנו משכפלים את שכבת המקור, נלחץ קונטרול J, ועל השכבה המשוכפלת אנחנו פשוט ניקח את הספוט הילינג ברש טול ונעלים את החלקים שאנחנו לא רוצים בתמונה. כמובן שאנחנו נעשה את זה בצורה טבעית, לשמור על המרקם של התמונה, לא לפגוע יותר מדי, בסך הכל לאנשים יש פגמים בפנים, ולפעמים זה כל החן של הבן אדם. אז הורדנו את הנקודות שאני חושב שהיו מיותרות, כל השאר זה יכול להישאר באופן טבעי, בואו נראה את השינוי, אתם רואים? בואו ניכנס יותר, תראו את השינוי, ממש בכמה לחיצות, וכל הנקודות חן המיותרות נעלמו. מצוין. עכשיו את הקובץ הזה אנחנו נלחץ קונטרול I, לא להיבהל, ואנחנו נהפוך אותו ל-Vivid Light. כאן. מעולה. עכשיו אנחנו ניכנס לפילטר, Other, ו-High Pass. עכשיו ב-High Pass זה בסביבות ה-6, משהו כזה, 6%, 7%, זה תלוי ברזולוציה שלכם. אנחנו נלחץ OK. וכאן אנחנו נלחץ בפילטר שוב, נלך לבלר וגזיון בלר, בואו נעשה זום, ככל שנוריד את הבלר אנחנו נקבל את האפקט הזה שאנחנו רוצים.
אם נרים את הבלר, זה פשוט יחזיר את זה לקדמותו, נוריד אותו ואנחנו נקבל בערך 3%, זה מעולה. מצוין. עכשיו, זה לא נראה טוב, כן? יש פה כל מיני מטושטשים כאלו, ואני גם לא רוצה שהאפקט הזה יחול על השיער, אני רוצה שיחול רק על נקודות מסוימות בפנים. אז איך אנחנו עושים את זה? אנחנו פשוט ניצור מסכה, ונלחץ על המסכה, אנחנו רוצים שהיא תהיה מסכה שחורה, אז אנחנו נהפוך אותה לשחורה, נלחץ קונטרול ודיליט, או אלט ודיליט, עד שהמסכה תהיה שחורה. ועכשיו אנחנו פשוט נוודא שאנחנו על לבן, ופשוט אנחנו רוצים להראות את מה שמחקנו במסכה. שימו לב מה שאנחנו עושים, לא באזורים הכהים, זאת אומרת מתחת לאף וכו', פשוט רק כאן בצורה כזאת. וכאן אנחנו פשוט מברישים את האזורים שאנחנו רוצים להכיל עליהם את האפקט הזה. מצוין. עכשיו בואו נעשה רק לצורך ההמחשה, נעשה לפני. זה הלפני, זה אחרי, מעולה. עכשיו אנחנו רוצים לערוך את התמונה קצת בקאמרה רו, בפילטר, ולתת לזה קצת גוונים אחרים. בואו נראה מה אנחנו יכולים לעשות עם הקאמרה רו. מעולה. אז בואו נוריד טיפה את האקספוז'ר, טיפה. קונטרסט נעלה, אוקיי. ואת הקלארטי, אוקיי, בשביל שזה יראה קצת יותר ריאלי. מצוין. עכשיו את ה-highlights אני רוצה טיפה להנמיך, שזה הגבוהים, הצבעים הבהירים, אני רוצה טיפה להנמיך אותם, וגם את ה-whites, את הלבנים. מצוין. בואו נראה לפני, זה אחרי, נלחץ OK. כמו שאתם רואים, אנחנו החלקנו את אור הפנים בצורה יפה. בואו תראו את ההבדל. כאן נשאר, כל הטקסטורה של הפנים נשארה, ובכל זאת החלקנו את אור הפנים. אז היום למדנו איך לעשות את זה כמו מקצוענים, ועכשיו אני אלמד אתכם איך לעשות את זה בפחות מדקה. אז בואו נפתח את האקשנס שלנו, וכאן באקשנס זה פשוט, האקשנס הוא מקליט אותנו, הוא מצלם ומקליט את התהליכים שאנחנו עושים בפוטושופ, ואחר כך אם נרצה להכיל את התהליכים האלו על אותה תמונה או תמונה אחרת, זה פשוט יעשה את זה בצורה אוטומטית. אז בואו נעשה כזה דבר, ניצור תיקייה חדשה, נקרא לזה עריכה, מצוין, ובתוך העריכה אנחנו רוצים ליצור דף חדש באייקון הזה, ונקרא לזה עריכה 1, שיהיה. ואנחנו נעשה רקורד. עכשיו, זה לא מקליט אותנו מדברים או משהו כזה, זה פשוט בוחן את כל מה שאנחנו עושים. אז אתם זוכרים מה עשינו? בואו נעשה את זה מההתחלה. אנחנו נעתיק את שכבת המקור, הופ, זה העתיק לנו את המהלך שעשינו. ובשכבת המקור אנחנו נלחץ Ctrl-I to invert, להפוך את זה לנגטיב כזה, כמו של פילים של פעם, ואנחנו רוצים להפוך את זה בבלנד מוד ל-Vivid Light. והנה זה הקליט לנו גם את זה. עכשיו אנחנו הולכים פילטר אדר והייפאס, ניתן לזה 6%, ועוד הפעם לפילטר בלר וגזיום בלר על 1.5%. מעולה. עכשיו אנחנו יוצרים מסכה, וקונטרול דיליט להפוך אותה לשחורה, או קונטרול אלט. עד כאן מצוין. עכשיו אנחנו מפסיקים את ההקלטה, פשוט לוחצים על סטופ, אני רוצה להראות לכם איך שזה עושה את כל התהליך אוטומטי. אז בואו ניכנס לאחד ופשוט נלחץ פליי. אז מה שזה עשה, זה יצר את השכבה החדשה, אחרי זה הפך אותה, עשה אינוורט כמו הנגטיב, אחרי זה עשה את כל התהליך עד שהגענו למסכה השחורה הזאת, ומה שנשאר לנו לעשות זה פשוט לקחת את המברשת ולהבריש, כמו שעשינו בהתחלה. וככה אתם יכולים לשמור לכם, כל פעם שאתם רוצים לערוך תמונה, אתם מכינים לכם את האקשן הזה המיוחד. אני חושב שהאפקט כאן הוא קצת חזק מדי, אז אם האפקט הוא קצת חזק ונראה לא טבעי, פשוט תנמיכו את האופסיטי של השכבה הזאת, אוקיי? קצת טיפה, בשביל שזה יראה יותר נורמלי, וזה הכל. פחות מדקה עשינו את זה דרך האקשן. וזו שיטה מאוד מאוד טובה לחסוך לכם זמן. יש לכם כל מיני פריסטים מיוחדים
שמורים לכם במערכת, וכל פעם שאתם רוצים להכיל איזשהו אפקט, אתם פשוט מקליטים את עצמכם, ואחרי זה על ידי לחיצת כפתור פחות מ-5 שניות, תלוי בשכבות שלכם, כן? בכמות שכבות, הכל מוכן. ומה שנשאר לכם זה רק לעשות את הפינישים של הניקיון. אז תודה רבה חברים שצפיתם בנו, לא לשכוח להירשם לערוץ, ואם אתם חדשים, אנחנו כל שבוע מעלים סרטון חדש בנושא פוטושופ, ואתם יכולים, כמו שאמרתי, לבדוק את המיקרופון שאני קניתי, ואני ממליץ עליו ממש בחום, $99, שזה מחיר רצפה לתמורה שאתם מקבלים באיכות של הסאונד. אז עד הפעם הבאה, ביי.